לא עושה תפוחים מקצועי. נראה לי שעם המשאבים שהיו לנו עושים את המקסימום. כן. זה מדליק. לגמרי. יאללה, תמצא איזה תוכנה שיהיה קצת יותר קל לכתוב סקריפטים. בצ'יפ כי שקצת באמת- יותר נורמלי טוב, צ'יפים זה, אתה יודע, אני חושבת שזה הכי פרימיטיבי שיש להם. בטח יש להם משהו... זה הכי מתקדם, זה אוקיי. לא מסחרי אפילו. כן, אודי, אני בילד. לבוא? כן. אני בא. בוא רגע, נו. זה נראה כאילו יש לו זמנים מתים מטורפים, לא? יש... כאילו עכשיו, מה קורה עכשיו? בוא תראה. עכשיו אולי זה עוד תהנה, סטארט? נו. אבל הוא לא באזור של ה-95. 95 זה ממש...